ערב טוב לכל המאזינים, אנחנו נמצאים בשיעור השלישי של כגן רווה, שבו נדבר בעזרת השם על העניין של נשמת האדם, תכלית האדם ומה קורה לאדם אחרי פטירתו. בשיעורים הקודמים דיברנו באריכות גדולה מאוד על העניין של החלקים המרכיבים את מה שנקרא אדם. אגב, המילה אדם כבר מרמזת בעצם על החלקים שיש באדם. האלף של אדם, אלף אפשר לכתוב יוד, וו ויוד, שזה עולה גימטריה 26, שזה למעשה חלק נשמתו שניתן לו מעם הבורא מהקדוש ברוך הוא. מה שנשאר במילה אדם זה אותיות דם, דם זה גימטריה 44, שזה הגימטריה של אב ועוד אם. אב עולה 3, אם עולה 41, 41 ועוד 3 עולה מניין 44 כמניין דם. ובאמת שטיפת הזרע פוגשת את הביצית, הזיגות הראשונה נותנת בעצם כמו כאין טיפת דם, ומפה בעצם מתחיל הוולד להתרקם ולהיות לאדם. אם כן, במילה אדם ישנם את שלושת השותפים שיש באדם, שזה אבי ואימו והקדוש ברוך הוא. והאדם הזה הוא למעשה מורכב משני חלקים באופן עקרוני, שזה הגוף, גוף מלשון הגוף, והנשמה של האדם שהיא חלק אלוה ממעל, עליה נאמר בספרים מן דנפח מדילי נפח. כמו שכתוב, ויפח באפיו נשמת חיים, אומר זה ספר הקנה, מן דנפח, מי שמנפח, מנפח מהתוכיות שלו, מעצמותו. ולכן נשמת האדם היא בעצם מעצמות הבורא, ולכן נחשבת כחלק אלוה ממעל. ואם כן, כדי לחבר את שני המרכיבים האלה, שזה הגוף שהוא ארצי, גשמי, שואף לגשמיות העולם הזה, לתאוות העולם הזה, והנשמה שהיא אלוהית ששואפת לעליונים, ישנו חלק ממצע שנקרא צלם, ואנחנו דיברנו על הצלם הזה בשיעור שעבר. על זה אומר הזוהר הקדוש בחלק א' ר' כ' ד' דברים מפלא ופלא. אומר הזוהר הקדוש, אני אתרגם את הדברים. הנה באותו יום שיצא האדם לאוויר העולם כבר כל הימים שלו, שהם ניתוצי לבושי נשמתו, נמצאים כבר כולם בקיומם ומוכנים להתקן כל אחד ביומו. זאת אומרת, כשאדם בא לעולם, הוא בא כביכול עם חבילה של כל הימים ושכל מה שהוא עתיד לעשות בכל יום ויום פה בעולם הזה. אם אדם עושה ביום פלוני עבירה לפני אדונו, אותו יום ההוא עולה בבושה ומעיד עליו. זאת אומרת שהיום הזה הוא לא תוקן, אותו יום עולה בבושה ומחכה לאדם, והוא מעיד על האדם על המעשה הרע שהוא עשה בתוכו. והוא עומד בחוץ מבויש ואינו יכול להצטרף לשאר ניתוצי הימים שנתקנו, יושב ומחכה עד שהאדם יעשה תשובה. שימו לב איזה פלא גדול זה המושג של תשובה. אם אדם נחתך לו יד למשל, היד לא תגדל בחזרה. אם אדם נחרט לו רגל, גם הרגל לא תגדל בחזרה. מדוע אם כן שאדם עשה מעשה רע והיום ההוא לא תוקן, איך בעצם התשובה תתקן את אותו היום ותהפוך אותו להיות כבתחילה? אבל זה הפלא של התשובה, וזה נרמז כבר בראשית הבריאה. הקדוש ברוך הוא, אשר ברא את העולם, כך אומרת הגמרא, היה הקדוש ברוך הוא בונה עולמות ומחריבן. דהיינו, בונה עולם ומחריב אותו, בונה עולם ומחריב אותו, עד שברא את העולם הזה שאנחנו מכירים אותו. ועל זה נאמר, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. הנה שכבר הארץ כבר הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, זה מה שחז"ל קוראים עולמות התוהו, זה מה שהקדוש ברוך הוא היה בונה עולמות ומחריבן, ועל השברים של זה העולם הקדוש ברוך הוא ברא עולם מתוקן, שזה העולם שלנו. שואלים חז"ל, בשביל מה הקדוש ברוך הוא היה צריך לבנות עולמות ולהחריב אותם כדי לבנות את העולם הזה? האם הקדוש ברוך הוא חס ושלום ארכיטקט גרוע? עונים חז"ל, לא. בעצם העובדה שהקדוש ברוך הוא בנה עולמות והחריב אותם, בזה הוא טבע את מושג התשובה בעולם. שאם הקדוש ברוך הוא יכל לבנות עולם ולהחריב אותו ולבנות על שבריו עולם טוב יותר, כך אתה. אם אתה טעית בדרך שלך, הלכת בדרך לא נכונה וגרמת שבר, עכשיו על השבר של העולם הזה שבראת, תבנה עולם מתוקן יותר, שזה עולם התשובה. אם כן, בתוך המהות הזו, בפנימיות של מה שהקדוש ברוך הוא היה בונה עולמות ומחריבן,
תמונה בעצם כל המושג הזה של יסוד התשובה, שבו אפשר לאדם לתקן דברים, ואז כאילו הדברים האלה לא נעשו, והם מתוקנים בעצם משורשם על ידי התשובה. כמו שאומרים חז"ל, אם אדם עושה תשובה מאהבה, אבונות נהפכות לו כזכויות. זאת אומרת, אפילו שהוא עשה אבונות מרובים בחייו, האבונות האלה בסופו של דבר נהפכים לזכויות, וזה פלא גדול, כמו שאמרנו. אם כן, יוצא מפה, שאומר לנו פה הזוהר הקדוש, שאם האדם יעשה תשובה, אותו היום המקולקל, בסופו של דבר יתחבר אל אותו שרשרת של ימים מתוקנים, זכה האדם ועשה תשובה, אומר הזוהר, שב אותו היום למקומו, ואם נמנו הימים של אותו אדם והם חסרים, זאת אומרת, עכשיו אדם יוצא מן העולם הזה, כמו שכתוב על אברהם אבינו, אברהם אבינו זקן, בא בימים. מה זה בא בימים? הוא בא עם כל הימים שלו. כל הימים שלו היו מתוקנים, והוא בא יחד איתם. אז אם עכשיו נמנו הימים של האדם, והם חסרים, למה? כי אלו שבעצם הוא לא תיקן בהם, הם לא נמנים מחמת החיסרון, אז אומר הזוהר הקדוש עליו, וואי לאותו אדם שגרה ימיו לפני המלך הקדוש, ואין לו למעלה ימים להתעתר בהם בעולם ההוא, לקרב בהם עמהם לפני המלך הקדוש. זאת אומרת, אמרנו שהימים האלה, התיקונים שנעשו בימים האלה לאדם הזה, הם בעצם נהפכים לחלוקה דרבנן שלו. אנחנו נזכיר מה זה המושג חלוקה דרבנן, זה הלבוש שהאדם בונה לעצמו פה בעולם הזה, על ידי התורה והמצוות שהוא מסגל פה בעולם הזה, ועם הלבוש הזה הוא עתיד להתלבש בעולם הבא, וזה בעצם, עם הלבוש הזה הוא יקבל את השכר או את העונש. אז אם האדם חס ושלום עשה רק עבירות, אין לו לבוש להתלבש איתו לפני המלך הקדוש. בואו ראה, אומר הזוהר, כשימים אלו קרבים לפני המלך הקדוש, אם אותו אדם שנפטר מן העולם הוא צדיק, הוא עולה ונכנס בימים האלה, והם לבושי כבוד שנשמתו מתלבשת בהם, ואלו הימים היו משום שזכה בהם ולא חטא בהם. אוי לאדם שגרה במעשיו הרעים את ימיו למעלה, וכשרוצים להלביש אותו בימיו, אלו הימים שקלקל אותם בחטאיו, חסרים מהלבוש ההוא, והוא מתלבש בכלי חסר. זאת אומרת שאם הוא לא זכה לתקן את מה שהוא צריך לתקן פה בעולם הזה, בעצם הלבוש שמלבישים אותו שם למעלה זה לבוש חסר, וזה בעצם העונש הכי גדול שיש לו לאדם הזה. עכשיו, אם אדם יש לו הרבה הרבה עבירות שהוא עשה, בעצם הלבוש שלו זה כמו גבינה שוויצרית, עם הרבה הרבה חוסרים שיש באותו לבוש. על זה אומר הזוהר, אוי לו, אוי לנפשו, שדנים אותו בגיהנום על אלו הימים, ימים על ימים, ימים כפולים, על יום אחד, שניים, וכשהוא יוצא מן העולם, אינו מוצא ימים להתלבש בהם, ואין לו לבוש במה להתכסות. אשריהם הצדיקים שימיהם כולם גנוזים אצל המלך הקדוש, ונעשה מהם לבושי כבוד להתלבש בהם בעולם הבא. ועל הדבר הזה שאמרנו פה, הזוהר מביא מעשה מזעזע. והמעשה הזה הוא בעצם בנוי על ההבנה שמבינים המקובלים, ש-30 יום לפני שהאדם מסתלק מן העולם, כבר מסתלק ממנו הצלם הזה. אמרנו שהצלם הזה בעצם זה הלבוש של הנשמה, שהוא נמצא בעצם, יש את הגוף, בתוכה יש את הנשמה, ובין הנשמה לבין הגוף יש את אותו צלם, שזה מלבוש רוחני שיש לאותו נשמה. ו-30 יום לפני שהאדם נפטר מן העולם, כבר הצלם הזה בעצם נעלם ממנו, ואם אדם יש לו ראייה רוחנית, יכול לראות שהאדם הזה ימיו ספורים פה בעולם הזה. הזוהר מביא מעשה מדהים. הזוהר, בחלק א' עמוד רשיות ז', אגב, כשאני אומר את המספרים האלה, חלק א' רשיות ז', אני רוצה לתת הקדמה קטנה למי ש... ימשיך איתנו בשיעורים הלאה וירצה להסתכל במקורות שאנחנו מביאים. הזוהר היום מופיע בהרבה פורמטים. יש הרבה כאלה שהוציאו את הזוהר לעולם בהדפסה. יש זוהר הסולם, יש זוהר מתוק מדבש, אבל כל העימוד של הזוהר הולך על פי זוהר שנקרא זוהר וילנה. כאשר בזוהר וילנה חלק א' היה ספר בראשית, חלק ב' היה חלק שמות,
וחלק ג' היה בעצם ויקרא במדבר ודברים. ואגב, הזוהר הקדוש בראשית שמצאו אותו, בתחילת מציאתו, אז בעצם כשמצאו אותו, אז הוא לא היה כמו שהוא מסודר לפנינו היום, אלא הוא היה מופיע קטעים קטעים, ומסדרי הזוהר סידרו אותו, את הקטעים האלה, לפי הפרשה שקשורה לאותו דבר. זה עשה טוב וזה עשה רע. מה שזה עשה טוב, שאתה יכול למצוא על אותו פרשה את הדברים הנוגעים לפרשה, וככה אם יש דברים מסוימים שאתה רוצה לחפש, קל לך למצוא אותם לפי הפרשה שעוסקת באותו דבר. מה שזה עשה רע, הזוהר בעצם עשוי מכמה ספרים, זה לא ספר אחד. הוא עשוי מהזוהר עצמו, הוא עשוי מספר שנקרא ראיה מאמנה. ראיה מאמנה זה פירושו הרועה הנאמן, שזה בעצם דברים שאמר משה רבנו לרבי שמעון בר יוחאי. יש בזוהר את האידרות, יש בזוהר את המדרש הנעלם, וכיוצא בזה, יש גם חלק שנקרא סתרי תורה. סתרי תורה, המדרש הנעלם, זה ספרים קטנים. ומה שקרה, את הספרים האלה חילקו גם כן לפי הפרשיות. התוצאה מכך שאם אתה רוצה ללכת על הספר באופן רצוף, אתה בעצם מאבד את הרצף שלו, משום שהוא חלק מופיע בספר בראשית, חלק מופיע בפרשת נוח, וחלק מופיע אחר כך בשמות וכיוצא בזה, ואז בעצם מאבדים את הרצף של הדיבור, ואז בעצם שוכחים את הכוונה הרציפה של אותו הספר. ואם כן, יש בזה לכאן ולכאן, ואם כן, כל אחד ילמד לנצל את הדברים לצרכים שלו. היום ברוך השם, יש לנו גם כן אינדקסים מאוד מפורטים לדברים בעניינים, תוך עניינים של הזוהר הקדוש, ולכן כשאדם רוצה הוא מחפש עניין מסוים בזוהר, קל מאוד לחפש גם עם תוכנות חיפוש וגם עם האינדקסים השונים, ולכן ברוך השם, אכשור את דרה שאפשר ללמוד את הזוהר בפנימיות גדולה. אנחנו מדברים על הדברים האלה, רציתי להוסיף על העניין של התגלות ספר הזוהר, שגם בדבר הזה היה דבר פלאי ביותר. ספר הזוהר כידוע נכתב על ידי רבי שמעון בר יוחאי בתלמידיו בתקופה שלפני כ-2,000 שנה. הספר הזה כנראה שהוא לא נחתם מיד עם פטירתו של רבי שמעון בר יוחאי, אלא שנים אחרי זה עדיין נכתבו מאמרים שקשורים לתורתו של רבי שמעון בר יוחאי, והראיה שבספר מופיעים קטעים אחרי פטירתו של רבי שמעון בר יוחאי, כמו בהקדמה של ספר הזוהר, שבו אנחנו רואים שרבי אבא מצטער על מותו של רבי שמעון, ופותחים לו את הרקיע ומראים לו את מקומו של רבי שמעון. גם רבי חייא היה לו צער גדול על רבי שמעון, והוא אפילו עשה עלייה רוחנית וישב למרגלות רגליו של רבי שמעון, ויש שם מעשה נורא, איך שהוא רואה את המשיח מגיע למטיבטה של רבי שמעון, מקבל פחד גדול מאוד. המשיח אפילו שואל מה עושה ילוד אישה בינינו, ורבי שמעון מגן עליו מפני חד ושלום זעמו של משיח, על מה ילוד אישה עושה במטיבטה העליונה. בכל אופן, ניכר אם כן שהספר נמשך ונכתב על ידי תלמידיו של רבי שמעון גם אחרי פטירתו, ואפילו בזוהר מוזכר אדם שהיה אחרי רבי שמעון תקופה ארוכה בשם רבא בר בר חנה, שגם מופיע בגמרא באגדות המפורסמות שלו, וגם זו תקופה שאחרי רבי שמעון. אם כן, יוצא שהזוהר עד שהוא נחתם לקח עוד זמן שתלמידיו, ובמיוחד רבי אבא, שיש מן דאמר שרבי אבא הוא רב המופיע בגמרא, ורב כידוע הוא חי 300 שנה, ולכן יכול להיות בהחלט שהרבה שנים אחרי פטירתו של רבי שמעון הוא עדיין עסק בכתיבת ספר הזוהר. ואחר כך בתקופה מסוימת ספר הזוהר נעלם לגמרי מחכמי ישראל, כ-1,200 שנה היה ספר הזוהר נעלם, ולא היה, רק לאנשים יחידים בדורות העתקים שלו שהעבירו את זה מרב לתלמיד, ולא היה ידוע בציבור הרחב בכלל. לפני כ-700 שנה, בתקופתו של רבי יצחק דמנעקו, בתקופתו של רבי משה דלאון, התחיל ספר הזוהר להתגלות בעולם. הראשון שהיה בידיו העתקים של ספר הזוהר היה רבי משה דלאון. וחכמי ישראל שלחו את רבי יצחק דמנעקו, שהיה תלמיד חבר של הרמב"ן, זה דור אחד אחרי הרמב"ם, הנשר הגדול,
שלחו אותו לאירופה להתחקות אחרי הדבר הזה, מה קורה עם אותם העתקים של ספר הזוהר, והוא הגיע לרבי משה דלאון שהיה מסתובב מעיירה לעיירה והיה מוכר העתקים של הכתבים האלה שהיה בידו שמיוחסים לרבי שמעון בר יוחאי. רבי יצחק שאל אותו האם הכתבים האלה באמת הם כתבים של רבי שמעון בר יוחאי, אם כן שיראה לו. הוא הראה לו כמה דפים והבטיח לו שאם הוא יבוא איתו לביתו הוא יראה לו את כל הספרים, כל הספר שיש בידו. כשרבי יצחק שאל אותו האם הדבר הזה אותנטי, הוא נשבע לו שאכן זה אותנטי, ואם הוא יבוא לפגוש אותו ביו הוא יראה לו את הדברים. טוב, רבי יצחק דמינאקו נסע לעירו של רבי משה דלאון וחיכה לו שיבוא ויראה לו את הספרים האלה. אבל רבי משה דלאון לא הגיע, הוא נפטר בדרך, משהו קרה שם ולא הגיע למקום. שביקשו מאלמנה להראות את הספר, היא לא ידעה איה מקומו של הספר הזה, והדבר הזה נשאר תעלומה. יש כאלה מהאוניברסיטה, חוקרי הזוהר הקדוש, שרוצים לטעון שהזוהר הקדוש נכתב על ידי רבי משה דלאון, אבל מהכרת ספריו האחרים של רבי משה דלאון, זה בכלל לא באותו שיטה, ברמה אחרת לגמרי. ולנו, אחרי שהארי הקדוש ורבי חיים ויטל והגאון מווילנה והרמח"ל והבעל שם טוב וכל חכמי ישראל בכל הדורות מאז סומכים את ידיהם על ספר הזוהר הקדוש, בוודאי שאנחנו מקבלים אותו כאותנטי מבית מדרשו של רבי שמעון בר יוחאי. ואם כן, מביא הזוהר הקדוש מעשה. המעשה הוא ככה, רבי יצחק היה יושב יום אחד בפתחו של רבי יהודה והיה עצור. זאת אומרת, רבי יהודה קם בבוקר, בא לפתוח את הדלת, לא יכול לפתוח את הדלת, מישהו יושב לו על הדלת בצד השני. כשהוא פותח את זה לסוף דבר, הוא רואה את רבי יצחק יושב עצוב בפתח הדלת שלו. אומר לו, מה קרה? מה יום יומיים? מה באת לי באמצע הבוקר לפה? ואתה מראה פניך נראה עצוב כזה. אמר לו, באתי אליך לבקש ממך שלושה דברים. דבר ראשון, שתאמר דברי תורה, תזכיר מאלו הדברים שאמרתי. תאמר אותם בשמי. הדבר השני, שתזכה את בני יוסף בתורה, והשלישי, שתלך לקברי כל שבעה ימים של אבלות ותתפלל תפילתך עליי. מסתכל רבי יהודה רבי יצחק, הוא נראה לו בריא. אומר לו, תגיד לי, מה קרה? מדוע אתה חושב שתמות? איזה מין עניין אתה בא אליי עכשיו בבוקר וטוען טענות כאלה, מבקש בקשות כאלה? אז הוא אומר לו, תשמע, אני מרגיש את הנשמה שאני מסתלקת כל לילה בשינה, אבל לא מהירה לי בחלום כמו בתחילה. צריך לדעת שחכמי הזוהר היו אנשים רגישים מאוד לעניינים של הנשמה שלהם. הכירו את הנשמה שלהם מאוד מאוד לפני ולפנים, וכשהוא ראה שהחלומות שלו מבולבלים, והנשמה לא מהירה לו כמו שהיא צריכה להעיר לו וכמו שהעירה לו בימים קודמים, הוא הסיק מכך שהוא עתיד להיפטר מן העולם. זאת אומרת, העבודה של תלמידי רבי שמעון בר יוחאי, או בכלל, עבודת המקובלים, היא לא נגמרת כאשר האדם הולך לישון, אלא עבודת השם של האדם נמשכת גם כאשר הוא יושן, ולפי החלומות שלו ולפי הפעילות הלילית מה שהוא עושה תוך כדי שינה, הוא יכול להגיע בהחלט להשגות נוראות. מסופר על הארי הקדוש שהיה הולך לישון שעתיים בשבת, ופעם אחד תלמידו ראה אותו בשבת יושן ושפתיו ממלמלות, אז הוא שם את האוזן לראות מה הקדוש מדבר מתוך שנתו. בין כך ובין כך התעורר הארי ז"ל ורואה את תלמידו כשהאוזן שלו בתוך הפה שלו. הוא אומר לו, מה אתה עושה רבנו? הוא אומר, לא, הרב מלמל, רציתי לראות מה הרב ממלמל מתוך שנתו. הוא אומר לו, דע לך, זה היה באותו זמן פרשת בלק. הוא אומר לו, דע לך, שבכל לילה שאני הולך לישון, או בכל שבת שאני הולך לישון, הנשמה שלי עולה למטיבתות העליונות, וכל פעם היא עולה למטיבת אחרת לפי מה שאני בוחר, ושם מלמדים אותי סתרי תורה. הוא אומר, הפעם עליתי למטיבתא שבו לימדו אותי על אתונו של בלעם, ויקח לי 80 שנה להסביר לתלמיד ותיק מה למדתי בשעתיים שינה. מה אפשר 80 שנה לדבר על חלומו, על אתונו של בלעם,
אני לא יודע, אבל זה מראה איזה עוצמה של לימוד הוא למד בשעתיים האלה של השינה. זאת אומרת, עבודת השם של האדם היא לא נגמרת כאשר הוא הולך לישון, אלא כנראה היא רק מתחילה. ולכן תלמידי רבי שמעון היו עושים ייחודים נוראים לפני השינה על מנת שהם יזכו לחוות את החוויות שנשמתם עוברת מעין מה שנקרא חלום צלול, שיש היום כל מיני קבוצות שמנסים להגיע למושג הזה. היה להם חלומות צלולים שבו הם ידעו לנווט תוך כדי השינה למטיב תול עליונות ולשמוע משם דברי תורה מופלאים. אז רבי יצחק אומר לרבי יהודה, תשמע, כשאני עולה למעלה זה לא אותו דבר כמו בכל פעם, יש פה איזה בעיה ואני מרגיש שזמני בעולם הוא קצר. ועוד, כשאני מתפלל ומגיע לברכה שומע תפילה, אני מסתכל בצלם שלי על הכותל ואני לא רואה אותו. זאת אומרת, הם היו יודעים לפי הצלם שלהם בכותל, הכוונה זה לא הצל, אלא הצלם. מה זה הצלם? זה הבבואה דה בבואה. הצל של הצל, לפי הצל של הצל, הם יכולו לדעת מה יקרה איתם באותו הזמן. והוא רואה שאני לא רואה אותו, אומר לו. זה משהו חסר בצלם. ומכאן הוא מסיק, שואיל ועבר ממנו הצלם ואינו נראה, נגזר עליו כנראה שימות. כי כתוב, אך בצלם התהלך איש. וכל זמן שצלמו של האדם לא עבר ממנו, אז האדם מתהלך. אבל אם הצלם הזה נעבר ממנו, ואינו נראה בתוך 30 יום, אותו אדם יעלה מן העולם, ייפטר מן העולם. אמר לו רבי יהודה, גם מכאן נשמע זה כמו שכתוב, כי צל ימינו עלי ארץ. תשימו לב את חכמי הזוהר, פלא פלאים. זה בא עכשיו אדם, מבשר לחבר שלו, תשמע, אני הולך למות. אז במקום שהוא יגיד לו, תשמע, לא נורא, ינסה לנחם אותו, הוא מתחיל לפלפל איתו בעניין תורה, מאיפה זה מוכיח שכשהצלם שלו נעלם, שימיו ספורים פה על הארץ. כל כך האמת הייתה נר לרגליהם, שגם במצב כזה הם לא ראו את ה... הם לא הסתכלו על זה במסכנות, אלא העניין הוא אדם צריך לעשות פה בעולם הזה את תכליתו, ואם גמר את תכליתו ועולה לשמיימה, זה לא דבר עצוב, זה לא דבר טרגי, אלא גמר את תפקידו פה בעולם ועולה לעולם שכולו טוב. זו הסתכלות אחרת על המושג מיטה, שהעולם פה בעצם זה רק מחנה מעבר, ואם האדם זכה ובעולם הזה עשה את הצריך לו, אז אם כן, בעצם זה לא דבר רע למות, אלא האדם בעצם עובר לעולם שכולו טוב. כל הצער הגדול זה אם האדם לא הספיק, אם האדם עבר פה בעולם הזה ובזבז את הזמן שלו, במקום להגיע למצב שהוא מנצל את הזמן שלו פה בעולם הזה ומכין לעצמו את תכליתו, דהיינו את החלוקה דרבנן שאיתו הוא יקבל את השכר או את העונש לעתיד לבוא, אז במקום זה הוא עוסק בהבלי העולם הזה, ובוודאי שיש צער גדול מדוע לא הספקתי פה בעולם הזה לעשות את מה שהייתי צריך לעשות. זה הצער הגדול על החיים של האדם. ולכן אדם צריך לדעת. בעולם הזה צריכים לדאוג שהחיים יהיו חיים איכותיים. הכמות זה עוד עניין. אבל אם יש כמות בלא איכות, זה לא שווה שום דבר. היו לנו אנשים שחיו חיים קצרים מאוד. הרי הקדוש לא הגיע ל-40, בגיל 38 נפטר מן העולם. היה לו עדיין זקן שחור שהוא נפטר. אור החיים הקדוש, רבי נחמן מברסלב, ועוד גדולי עולם שחיו זמן קצר מאוד, אבל בזמן הקצר הזה הם הספיקו הרבה. גם הרמח"ל עכשיו נזכרתי שחי פחות מ-40 שנה. זה אנשים שבקצת שנים הספיקו לעשות הספק עצום וגדול. חייהם היו חיים איכותיים. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לשאוף שבעצם החיים שלו יהיו חיים איכותיים, שבו הוא יספיק לעשות את תפקידו פה בעולם הזה, ולא ילך מן העולם הזה בלי שיספיק להגיע לתכליתו הנצרכת. זה מה שכתוב, אברהם אבינו זקן בא בימים שבא עם כל הימים שלו, כולם מתוקנים, כולם מסודרים, בהתאם לעבודה שהוא עשה פה בעולם הזה. בכל אופן, אמר לו רבי יהודה, הפסוק, כי צל ימינו עלי ארץ, פירוש הפסוק שכשנראה הצלם אז ימינו עלי ארץ, אבל שאין צלם אז ספירה לאחור מתחילה ויש לאדם 30 יום להיות פה בעולם הזה בלי צלם. מוסיף רבי יהודה אומר, כל הדברים האלו שביקשת שאעשה אני אעשה.
אבל אם אתה כבר מבקש ממני משהו, אז גם אני רוצה לבקש ממך משהו. כשאתה עולה למעלה, ואתה מקבל מקום שם למעלה בעולם ההוא, אז תדע כשיסדרו לי מקום לידך, אני פה בעולם הזה הייתי חברותא שלך, אל תזניח אותי למעלה שאתה עולה, ותדאג גם לי למקום כמו שדאגתי לך פה בעולם הזה, ואני הולך לדאוג לך אחרי פטירתך, תדאג לי גם אתה שמה בעולם הבא. בכה רבי יצחק ואמר, אני מבקש ממך שלפחות בימים האלה שנשארו לחיות, אל תיפרד ממני, תישאר איתי. תראו, אדם אחר היה הולך לאשתו, לילדיו, אבל רבי יצחק הולך לחברותה שלו, רוצה להספיק ללמוד מה שיותר לפני שהוא נפטר מן העולם הזה, להגיע עם מצויד, מצויד לעולם הבא. ואדם אגב לא יודע מתי הוא ייפטר מן העולם הזה, לכן כתוב שוב יום אחד לפני מיטתך. למה? אדם יכול להגיד, טוב תשמע, אני עוד צעיר, אני רק בן 40, חכה לפנסיה, שיגיע אחרי הפנסיה אני אתחיל לדאוג לעולם הבא. איך אומרים? פנסיה ראשי תיבות, פניו נשתנו, סוף ימיו הגיע. אחרי שיש פנסיה, אף אחד לא מבטיח לך שיהיה לך את הכוח להמשיך ולהתקדם בצורה רוחנית. לכן, כל עוד הנר דולק אפשר ומוכרחים לתקן. אסור להגיד אחר כך, כשאפנה, אשנה, למה, שמה, לא תיפנה. בכל אופן, אחרי ששני החברים האלה הסכימו ביניהם שכל אחד ידאג לשני, זה אמר שהוא עושה את שלושת הדברים שהוא ביקש ממנו, וזה הבטיח לו שהוא ידאג לו כשהוא עולה למעלה שיהיה מקומו אצל מקומו, החליטו שהם הולכים לרבי שמעון. הלכו לרבי שמעון, מצאו אותו יושב ועוסק בתורה. נשא עיניו רבי שמעון וראה את רבי יצחק. עכשיו שימו לב מה זה כבר ראייה של רבי שמעון. לרבי שמעון זה לא רק שהוא רואה שלרבי יצחק אין צלם וזמנו קצר בעולם, הוא רואה גם את מלאך המוות מאחריו. הוא רואה מלאך המוות, עכשיו זה רבי יצחק, זה צדיק גדול, הולך רב, אני אסתכל לעצמי שורות, הוא הולך ככה רוקד, שמח, הנה עוד מעט רבי יצחק, הטרף שלי מגיע אליי. אז רבי שמעון רואה את מלאך המוות, רץ לרוקד לפניו. קם רבי שמעון, אחז בידו של רבי יצחק, ואמר, גוזר אני, מי שרגיל לבוא אצלי יבוא, ומי שלא רגיל לבוא אליי, שלא יבוא. כל אלה שרגילים לבוא לשיעורים שלי, שיכנסו עכשיו לחדר. מי שלא רגיל להיכנס, והוא כולל בזה את מלאך המוות, שלא בא לשיעוריו של רבי שמעון, שישאר בחוץ. יותר מזה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אומר לבנו, אתה תשב על הפתח, ומי שלא רגיל להיכנס, אל תיתן לו להיכנס. ובזה אומר הזוהר שקשר את מלאך המוות שלא יוכל להיכנס. הסתכל רבי שמעון על רבי יצחק, הוא בודק את החסרון של הצלם, הוא מבין שעדיין לא הגיע הזמן של עולמות. זאת אומרת, נשאר עוד זמן קצר שעדיין ניתן לעשות משהו. זאת אומרת, רק עוד 8 שעות של אותו היום, הוא היה אמור להיפטר מן העולם. זאת אומרת, נשאר קצת זמן. לכן הושיב אותו מיד מולו ועסק איתו בתורה. ואמר רבי שמעון לרבי אלעזר, שאתה עומד בפתח, אל תיתן מעכשיו לאף אחד להיכנס, ואם הוא מתעקש להיכנס, אתה תשבע שבועה שלא יוכל להיכנס. זאת אומרת, אם יגמרו 8 שעות האלה, ומלאך המוות יתעקש להיכנס פנימה, אל תיתן לו להיכנס. אמר רבי שמעון לרבי יצחק, תאמר לי, אתה ראית את הצורה של אבא שלך ביום הזה או לא? זאת אומרת, יוצא שאדם נפטר מן העולם, ואגב, אתה שומע את הדברים האלה בהרבה אנשים לפני שהם נפטרים, שהם נכנסים למין מצב של טרנס רוחני כזה לפני המוות, שהם רואים אנשים באים לקבל אותם, ובדרך כלל רואים את המשפחה שלהם, את הקרובים שלהם שכבר נפטרו מן העולם הזה, באים לקדם אותם כשהם עולים לעולם הבא. אז שואל רבי יצחק, אתה ראית את הצורה של אבא שלך היום הזה או לא? כי למדנו, אומר, בשעה שהאדם מסתלק מן העולם, אביו וקרוביו נמצאים שם עמו, ורואה אותם ומכיר אותם. וכל אלו שיהיה משכנו עמהם בעולם ההוא במדרגה אחת, כולם מתקבצים ונמצאים עמו. זאת אומרת, כל אחד בעולם ההוא, הוא בעצם נמצא בדרגה מסוימת, וכל בני אותו דרגה של אותו האיש הם באים לקבל את פניו
כדי שישכון איתם כבוד במקום הראוי לו. ולכן הם הולכים עם נשמתו עד המקום שישכון שם. אמר רבי יצחק לרבי שמעון, תראה, עדיין באותו היום לא ראיתי את צורת אבי. אז לכן, אם לא ראה את צורת אבי, זאת אומרת שיש עוד זמן שאפשר לעשות משהו, ולכן כיוון שיש עוד זמן לעשות משהו, אז אומר רבי שמעון, עכשיו מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, רבי יצחק הוא אחד משבעה עיניים כאן, הנה אני אוחז בו, תן לי אותו. מה פירוש הדבר שרבי יצחק הוא אחד משבע עיניים שיש כאן? אתם שבעה עיניים. הפירוש הוא ככה. שני מקומות בחייו של רבי שמעון הוא גילה את התמצית שבתמצית של תורתו. יש בזוהר הקדוש כמה מקומות שנחשבים המשניות של הזוהר, שזה כל תורת הזוהר מגולמת שמה בצורה מאוד תמציתית. קודם כל זה שני ההידרות, ההידרה רבה וההידרה זוטה. ועוד ספר שנקרא ספרה דצניעותא, ספרים קשים מאוד, עמוקים מאוד, שבעצם כל תורת הקבלה היא מרומזת בהם, וכל יתר הזוהר זה למעשה פירוש של שלושת הספרים האלה. כאשר רבי שמעון אסף את החברים בהידרה, שזה כמו איזה מעגל שהם ישבו בתוכו, עד היום יש את מקום ההידרה שם בצפת, באזור צפת, אז הוא שואל, הוא שם בהידרה נכנסו רבי שמעון ועוד תשעה מתלמידיו. סך הכל הם היו עשרה, הם היו מניין. אבל בהידרה, מרוב מתיקות הסודות שגילה רבי שמעון, שלושה מהחברים עלו בסערה השמיימה ומתו. מרוב המתיקות של סודות התורה שהתגלו, הכלי שלהם לא יכל לסבול את האור הגדול הזה. אגב, רבי שמעון בהתחלה מאוד נבעל מהדבר הזה, חשב שמה הוא גילה יותר מדי לאנשים שאינם ראויים, אבל משמיים הרגיעו אותו והראו לו את השכר העצום שמקבלים אותם שלושה חכמים בזכות העובדה שהם זכו להיות שם בהידרה של רבי שמעון, והסתלקו דווקא בשיא הלימוד של התורה הזה, הסתלקו משם ועלו השמיים. רבי יצחק היה אחד מהשבעה שלא נסתלקו. לכן קורא להם רבי שמעון שבעה עיניים. ולכן הוא אומר לו, היות והוא אחד מהשבעה עיניים, אומר לך, שבור, בוא שם, תן לי אותו, אני אערב עליו. הרי כשאדם נפטר מן העולם, לפעמים הוא נפטר לטובתו. מה זאת אומרת לטובתו? אם אדם נפטר ברמה רוחנית מסוימת, והיה עלול לחטוא כתוצאה מאיזה פיתוי שיבוא עליו, ויפול ממדרגתו, חס ושלום, הוא בעצם, הוא הורס את כל העבודה הרוחנית שהוא עשה עד כה. לכן עדיף לאדם להיפטר מן העולם הזה בשיא קדושתו, בשיא טהרתו, ולא שימי זקנותו יביישו את ימי צעירותו. אותו דבר פה בנושא הזה של רבי יצחק. אם הרבי יצחק עכשיו נגזר ולכת מן העולם הזה, ייתכן שבשמיים ההוא שהוא עלול להחמיץ ולפגוע בדרגה הרוחנית הגבוהה שהוא נמצא בה, כמו שהוא זכה לצאת מההידרה רבה ולא להיפגע. אבל בא רבי שמעון ואומר, ריבונו של עולם, אני מבטיח לך שאני שומר על רבי יצחק, לא תזוז ידי מתוך ידו, וכשאני אפטר מן העולם, הוא יבוא יחד איתי לעולם שכולו טוב. ולכן יצאה בת קול ואמרה, בזכות עבודת הקודש שלך, שאתה גורם ייחודים נפלאים בשמיים, אנחנו נותנים לך את רבי יצחק, תביא אותו איתך בזמן שתבוא לשבת על כיסך. ואכן כך היה, בהידרה זוטה אחרי מספר שנים, שרבי שמעון מעשה אמר את הדרשה האחרונה שלו וידע שהוא עומד להיפטר מן העולם, באו אליו החכמים, אמר להם רבי שמעון, תמהרו ותביאו את רבי יצחק, משום שהיום הזה זה יום ההילולה שלי, היום אני מסתלק מן העולם, ואם אני מסתלק מן העולם, הוא צריך להסתלק יחד איתי. וכך היה, שהסתלק רבי שמעון מן העולם, הסתלק איתו גם כן רבי יצחק, משום שהאפוטרופוס של רבי יצחק עכשיו עלה לשמיימה, לכן רבי יצחק עלה יחד איתו. אמר רבי שמעון בר יוחאי, בוודאי אני אשמור עליו ואני אביא אותו יחד איתי כאשר יפטר מן העולם. בכה, בתוך כך ראה רבי שמעון שמלאך המוות מסתלק ואמר, המלאך המוות אמר, אין גזר דין קיים במקום של רבי שמעון. זאת אומרת, מלאך המוות ראה שלקחו לו את תרפו,
הלך לחפש טרף אחר. אנחנו שומעים את הסיפור הזה, בוודאי הדבר הראשון שחושבים, כמה אדם צריך בכל יום ויום לבדוק את עצמו ולהשתדל בעצם לבוא עם הימים האלה כולם מתוקנים לפני ריבונו. כי קודם כל לא לכל אחד מאיתנו יש רבי שמעון שיוכל להציל אותו אם חס ושלום יסתלק ממנו הצלם. ודבר שני, בעצם אדם בכל רגע יכול לצאת מהעולם הזה. אני ראיתי פה לשון יפה של רבנו תם בספר הישר על מצב האדם פה בעולם הזה. הוא כותב ככה: יאמר האדם אל ליבו, ליבי ליבי, הלא ידעת כי לא נבראת כי אם לשוב לאפר מיום היותך. זאת אומרת, כל אחד בסופו של דבר צריך להזדקות על הציוד פה מהעולם הזה. אף אחד לא נשאר פה. אבל מה, איך אומר הזוהר הקדוש, אדם הולך בעולם הזה וחושב שהוא יישאר בו לעד. הזוהר, הלשון של הזוהר היא מתוקה מדבש, הוא אומר ככה: אזיל אדם בעלמה וחשיב דילהו, חשיב דהשתער בו לעד ולמעולמים. הולך אדם בעולם הזה, חושב שהעולם הזה הוא שייך לו, זה שלו, אין אבא אמינה שהוא עוזב אותו, מי יכול להחליף אותי, אין לי מחליף. חושב שישאר בעולם הזה לדורי דורות. וגם אם האדם ילך 1,000 שנה בעולם הזה, ביום פטירתו, מה הוא אומר? זה עבר כמו חלום, איזה מהירות זה עבר, גם 1,000 שנה לא מספיק. אנו ראיה על זה מאדם הראשון. אדם הראשון, כשהוא ראה, זה ספר תולדות אדם, היה ספר שבו כל הנשמות שעתידות לצאת לעולם, הוא יכל להסתכל בה, מסתכל על המלאכים שיהיו בכל דור ודור. נתקע והסתכל על דוד המלך. מסתכל על דוד המלך, דוד המלך איזה גלגול של אדם, אדם זה ראשי תיבות, אדם, דוד, משיח. זה הגלגולים של אדם הראשון. כן, עניין את אדם הראשון לראות את הגלגול שלו, מה יהיה איתו. הוא רואה שדוד המלך יש לו 3 שעות לחיות. אומר לך, ריבונו שלו, מה זה המזל הזה? רק 3 שעות לחיות? איך זה הדבר הזה? אמר לו, כן, אמרתי לך, שאתה תאכל מעץ הדעת טוב ורע, ביום אכולך ממנו מות תמות. אתה מת בגלגול הזה, תמות בגלגול הבא. אבל לא כתוב עוד יותר מזה. למה? כי משיח כבר חי לנצח. כי אדם זה אדם, דוד, משיח. אז זה מות באדם, תמות בדוד המלך, ובמשיח כבר תחיית המתים וחי לנצח. אז אם כן, אומר לו דוד, הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, רק 3 שעות יחיה הגלגול שלי, איך, מה יעשה? איך יתקן? הוא כן, זה החטא שלך גרענו כך. אומר ריבונו של עולם, מתנה יש ברקיע? אומר לו, הן. אומר, אני רוצה לתת 70 שנה מחיי למזל זה. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, בסדר, אבל תראה, פה בעולם הזה, אנחנו כל דבר עושים עם חוזה. שלא תגיד לי, אחר כך לא נתת, כן נתת, בוא נרשום חוזה, אני אביא 2 מלאכים, יהיו עדים, ואתה תכתוב. כך, כתב הקדוש ברוך הוא חוזה שהוא נותן 70 שנה מחייו לדוד המלך, הקדוש ברוך הוא הביא את מלאך מתת, והוא עצמו, היו עדים לדבר הזה, ונכתבה, נכתב חוזה בין אדם הראשון לקדוש ברוך הוא, שנותן 70 שנה מחייו לדוד המלך. אומר המדרש פלא פלאים, שאדם הראשון הגיע לגיל 929, בא לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מתחרט, אני רוצה את ה-70 שנה בחזרה. אומר לקדוש ברוך הוא, לא, אדם הראשון, זהו, אתה חתמת, מה שחתמת זה מילת כבוד שלך, דוד המלך יקבל 70 שנה מחייך, ולכן אדם חי רק 930 שנה. ודוד המלך כפסע היה בינו לבין החידלון, אם היה האדם הראשון לוקח בחזרה את ה-70 שנה שלו, היה נשאר לדוד המלך רק 3 שעות של חיים. לכן אומר דוד המלך בספר תהילים, באתי אליך במגילת ספר כתוב. באתי אליך, בזכות מה באתי אליך? בזכות מה יש לי חיים פה בעולם הזה? בזכות מגילת ספר כתוב, מה שכתב אדם הראשון שהותן 70 שנה מחייו אליי, וחתם עליו מלאך מתת, והקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, ורק בזכות זה יש לי חיים פה בעולם הזה. הזוהר חדש אומר שאם היה נותן לו 100 שנה, הרי דוד המלך התחיל למלוך רק בגיל 30, זאת אומרת נשאר לו רק 40 שנה של מלוכה. אם היה לו 100 שנה של חיים, ואם היה בגיל 30, מתחיל את המלוכה שלו, היה לו עוד 70 שנה לתקן את כל הספירות הקדושות מחסד ועד מלכות, ודוד המלך היה נהפך להיות לגואל, למלך המשיח,
והיה עם ישראל נתקן לעולמי עד. אבל מכיוון שאדם הראשון נתן לו רק 70 שנה, ב-40 שנה שהוא לא הספיק לעשות את התיקון, העביר את התיקון לשלמה בנו כדי שיעשה את התיקון, ובעצם יהיה הגאולה, שלמה יהפוך להיות המשיח, משיח בן דוד, ויהיה לנו גם כן משיח בן יוסף, זה יכול להיות ירובעם בן נבט בדור ההוא, אבל בעוונותיו שלמה המלך לא זכה לדבר הזה, משך על עצמו קליפה מזה שלקח יותר מדי נשים, יותר ממה שתורה מסכימה, ועל זה נאמר, אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני, אני מבין את המצווה הזו של פורבו, אני מבין למה הקדוש ברוך הוא בעצם לא רוצה שיהיה הרבה נשים, אבל אני אקח ובכל אופן אני לא אפגום. בכל זאת כתוב עליו, ובסוף ימיו נשב איתו את ליבו, ולא זכה בעצם להביא אותנו לגאולה השלמה. אם כן, אדם הראשון גם את ה-70 שנה האלה, כשהוא היה בן 729, לא רצה לתת. למה? כי גם אם אדם יחיה 930 שנה, לפני שהוא נפטר זה נראה, זה עבר כמו חלום. תסתכלו על עצמכם, אנשים שהם 30, בני 40, תסתכלו אחורה, תראו איך ה-10 שנים, ה-15 שנה האחרונות עברו ביף. במהירות כזו אדירה, אדם בעצם לא מרגיש איך הזמן עובר, והזמן טס כל הזמן. כל אחד מרגיש את זה. אם כל מי שמדבר אומר, וואלה, תאמין לי, אני משבת לשבת, לא מרגיש איך הזמן. פתאום, אני לא מאמין שאני כבר בן 40. איך הזמן, ה-20 שנה האחרונות, עברו כל כך מהר. אני זוכר, הלכתי לא מזמן לאיזו פגישה של חברים שהיה בצבא, והרבה זמן לא ראינו אחד השני, אולי 20 שנה. שאלתי אותם שמה, אני בינתיים עברתי מטמורפוזה, השתניתי, נהייתי ככה עם הגרדרובה הזו. שאלתי אותם, תגידו לי, ה-20 שנה האחרונות, איך עברו? הוא לא תאמין לי, זה עבר כמו חלום, במהירות אדירה. אמרתי, תדעו לכם, ה-20 שנה הבאות יעברו יותר מהר. והסיבה היא פשוט המרוץ חיים המטורף שאנחנו נמצאים בתוכו. היום הכל מאוד דינמי, מאוד מתחלף, מאוד משתנה. אתה קנית מחשב, תוך שנתיים שלוש זה נהיה מחשב ישן. בשביל לא לדבר, לא ללכת רחוק בשביל לדבר, טלפונים, הטלפונים יהיו קטנים, קטנים, קטנים. זה כבר היום כל אחד יש לו מכשירים קטנים שיכול לדבר עם כל העולם דרך המכשירים האלה ולהתכתב איתם וכיוצא בזה. הטכנולוגיה התפתחה מאוד, אבל מה שקרה לנו, אנחנו לא שמים לב לעצמנו. במקום להתבונן קצת על הרובדים של הנשמה שלנו, לעשות עצמנו קצת רגעים איכותיים, בהם נזכה קצת להתבונן על מצבנו, על תכליתנו, מה אנחנו צריכים לעשות פה בעולם הזה. אנחנו מסוחררים כל הזמן סביב המטלות שהטכנולוגיה מטילה עלינו, או מה שאנחנו מטילים על עצמנו בזכות הטכנולוגיה. היום אדם הוא משרד נייד, היום אדם עושה מה שפעם 10 אנשים היו עושים, הוא עושה את זה לבדו. אחרי פעם נכתוב ספר, כמה זה היה קשה. הראשונים שעשו ספרים היו בעצמם מסדרים את האותיות מברזל כדי שיהיה פלטות. היום אתה במחשב עושה את הכל, אתה מדפיס הכל, הכל נהיה כל כך קל, כל כך נגיש, אבל אדם במקום לעשות דבר אחד, הוא מתעסק באלף דברים, ואת הכל הוא עושה בצורה רדודה. ומרוב שאדם עסוק, אין לו זמן אל עצמו. הוא לא מכיר את עצמו, ומתוך כך הוא לא מנסה לתקן את עצמו, אלא הוא זורם בהתאם לנסיבות. הוא הולך מנסיבה לנסיבה, בהתאם למה שנקפה עליו, ומילא, כשאין לו מודעות לנשמה שלו, הזמן טס ועובר לאדם כמו בסרט. ולכן, אדם צריך, אחרי מה שדיברנו פה, לפחות בשלושה שיעורים האחרונים, אדם צריך לדעת ולהתבונן, החיים יכולים להיכתף ביף, אדם יכול לצאת מהבית שלו ובאותו יום יקברו אותו, הוא נדרס או חס ושלום קרה איזה משהו, כמה אנשים יצאו מהבית לעבודה ולא חזרו, באותו יום או באותו לילה כבר קברו אותם באדמה. אם אדם מבין את הדבר הזה, הוא מבין שהוא צריך להיות מוכן, לפחות בזמן שיש לו את האפשרות להיות מוכן, שיכין את עצמו לקראת הדבר הזה. רבותיי, צריך לדעת, בשביל למות טוב, צריך לחיות טוב. אני הייתי בשבעה של אחד הנופלים בסוף מלחמת לבנון השנייה, סגן אלוף, עמנואל רומנו, זיכרונו לברכה, השם יקום דמו, שהיה במשימה מאוד אמיצה, בתחת רחוק רחוק אחרי קווי האויב,
וכשנסו למשימה הזו, אז מספרים שהוא שאל את איש הצוות שהיה איתו בהליקופטר. אולי זה מין סוג נבואה קטנה כזו שנפלה בפיו, אבל תסתכלו את, את צורת ההסתכלות המיוחדת הזו, שכמה היא מלמדת אותנו. הוא שאל אותו, תאמר לי, נאמר עכשיו פוגע טיל במסוק, ואנחנו מתחילים להתרסק. אנחנו יודעים שהמסוק נכנס לסחרור, יש לנו 15 שניות לחיות. עוד מעט המטוס יפגע ברצפה וכולנו נמות. מה אתה עושה ב-15 שניות האלה? לא, תפסיק אתה עם השאלות שלך. תעשה לי טובה, תגיד לי, מה אתה עושה ב-15 שניות האלה? אבל מה אני עושה? אני חושב על החברה שלי, אני חושב על, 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 על ההורים שלי, ואני אומר לעולם להתראות, ועד שאני מרגיש את החוותה. מה אתה תעשה? אומר לו, אני אגיד שמה ישראל. הוא אומר, תפסיק, מה שמה ישראל הזה יעזור לך? מה זה? עוד 15 שניות אתה מת. ואז הוא זרח פצצה, פצצה אדירה שהאדם צריך לעשות אותה כמוטו של החיים שלו. הוא אמר לו, מי שלא חשוב לו ה-15 שניות האחרונות של החיים שלו, כל החיים שלו לא חשובים. וזה דבר אמיתי ביותר. ואצל חז"ל יש כלל, אסור לאמץ את הגוסס, לאמץ בעין. מה זה לאמץ? אדם גוסס, עם העיניים שלו פתוחות, אולי יש לו, האור מפריע לו. אז יש איזו נטייה לבוא ולסגור לו את העיניים. אז סגירת העיניים הזו יכולה לגרום שעשר שניות, 20 שניות מהחיים שלו יתקצרו, אומרים חז"ל. וכל מי שמאמץ את הגוסס, כאילו שופך דמים. מה שווה? האדם הזה שוכב על מיטת כסיסתו, יש לו מקסימום כמה דקות לחיות. מה אתה רוצה לומר לי? שאתה שפכת את דמיו? אומרת הגמרא, כן. אולי בכמה שניות הנוספות שהאדם הזה חי, אולי עכשיו עוד ערעור של תשובה, ועוד ערעור של תשובה פה בעולם הזה, מי יודע איזה שכר עצום יש לו לעולם הבא. ולכן, ההסתכלות ככה על החיים היא אחרת לגמרי, וביותר מזה, כשיש את המושג של מוות בכלל בעולם, אתה מקבל את הפרופורציה של חשיבות החיים. אם לא היה מוות, לאדם לא היה בכלל הכרה והבנה כמה החיים האלה חשובים. הדורות הראשונים, מאדם הראשון ועד נוח, חיו מאות שנים, התקרבו לאלף. מתושלח חי 969 שנה, אדם הראשון 930, נוח 950, חיו חיים ארוכים ביותר. דווקא זה היה להם לרועץ. עצם העובדה שחיו חיים כל כך ארוכים, הם לא כל כך פחדו מהמוות, לא כל כך פחדו ממה יקרה אחרי הפטירה. אדרבה, היות והחיים כל כך ארוכים, בואו נהנה. ואז הגיעו לחטאים ולהשחתה כל כך גדולה שהקדוש ברוך הוא החליט להרוס את העולם, והצאצאים שאחרי נוח כבר החלו להיות מסוג אחר, מזן אחר של בני אדם, שחייהם קצרים מאוד, הרבה יחסית למה שהיה אז. וזה פלא פלאים, כי תראו, לפי סדר הדורות, אנחנו יכולים לחשב שאברהם אבינו ראה את נוח. זאת אומרת, נוח היה ב-58 שנה האחרונות שלו כשנולד אברהם אבינו. זאת אומרת, יש לנו כלל שאברהם אבינו ראה את נוח שנים. 58 שנה חיו אברהם ונוח בעולם. שימו לב על ההבדל שהיה בין אברהם לבין נוח. אברהם נפטר בגיל 175. וכשאברהם היה בן 100, ואשתו ב-99, היא צוחקת, היא צוחקת שמבטיחים לילד. אישי זקן, אין סיכוי, וגם אני כבר אין לי אורח כאנשים, אבל למה את צוחקת? בדור שלך מצוי נוח, שנוח היה בן 900 באותו זמן. מה הפלא? למה את כל כך מתפלאת? לא, בעצם באותו זמן נוח כבר בעצם נפטר, כי הוא ראה אותו את אברהם אבינו רק 58 שנה. אבל הם הכירו, הם ידעו את הדורות האלה. אנשים, השם למשל, בן של נוח, הוא היה חי אז, והוא חי עוד אחרי זה. ועבר חי עוד אחרי אברהם אבינו. הדורות הלכו והתקצרו, והם ידעו, האנשים האלה שנולדו באותו דור ידעו, יש זן מסוים של אנשים שחי קצר, יש זן מהצאצאים הקרובים לנוח שעדיין החיים שלהם
הם חיים ארוכים. והשחתה באה רק בגלל שהם חיו חיים ארוכים. משום שכשאדם מרגיש את נשיפות מלאך המוות מאחריו, כשהוא מודע לעובדה שחייו קצרים, הוא אומר לעצמו, בוא אני צריך להספיק משהו. וזה נורא והיום שבדורות האלה, שגם החיים קצרים, ואם זה עוד שהחיים קצרים, האדם לא מנצל את החיים שלו כמו שצריך. וזה נורא והיום, כי זה תרתי לגריאותה, גם חיים קצרים וגם אתה לא מנצל את החיים שלך. אז אדם צריך לדעת איך, נתבונן על החיים שלו לראות איך אני יכול להגיע למיצוי תכליתי פה בעולם הזה. אבל בשביל להגיע לדבר הזה, אדם צריך השקטה. זאת אומרת, לצאת רגע מסעון החיים, משעון החיים שלו פה, מה שהוא עושה פה בעולם הזה, ולהתבונן קצת, לשבת בשקט עם עצמו, להגיע להשקטה פנימית, שאולי בשיעורים הבאים קצת נלמד איך עושים את זה, למרות כל מה שקורה מסביב, להתחיל להתבונן על חייו, על מה שהוא עושה, על תכליתו, ולשאול את עצמו את השאלות הנוקבות, שכל אחד ואחד צריך לשאול את עצמו, מה אני עושה פה? לצורך מה? איך אני ממצא את החיים שלי בצורה הטובה ביותר? והאם במה שאני עושה היום, מה שאני עושה היום, מה שאני פועל היום, האם זה נקרא מיצוי, או שהחיים שלי הולכים לריק? תחשבו על זה.